כשהתחלנו, היינו 5. ומהרגע הראשון מבחינתי, כאילו, ללכת על כזה דבר זה לעשות ריסטארט על החיים. להגיד, אוקיי, עכשיו, ככה החיים שלי נראים. וכדי שזה יעבוד, אני צריכה כאילו בהתכוונות שלי, שזה יהיה happily ever after כזה. ספרי משהו אחד שונה שאת עושה. אין לי בית. אני מסתובבת. יש הרבה אנשים שבאמת. לא, מבחירה. אני מסתובבת בארץ עם קבוצה. אנחנו קבוצה של חבר'ה. בהתחלה היינו מסתובבים עם אופניים. בין חוות, בין קהילות, כל מיני כאלה ומתנדבים. Can I jump on you and hug you? Yes. Yeah. What did you do yesterday? Yesterday, not much. I sleep a lot. Everything is half a job. You're doing a great job. Take it away. What's happening? מה בא לנו לעשות? מה בא לי לעשות? נראה לי מעניין להישאר באזור. באיזה אזור? באזור של פה, או אזור של באר שבע, כפרים. יש לך דברים שאתה מכיר, שמורה סיפרה לך עליהם משהו? לא, יש לנו רשימה שיורית וגור העבירו. צריכים לעשות להם טלפונים, לדבר איתם. אולי נעשה במהלך טלפון. יש לי חוות אלפקות. אמן. לא פחות בעלי אלפקות. כרגע אנחנו 3. ארני, יואכים ואני. אנחנו עוברים בין קהילות במטרה לחזק אותם ובמטרה לחבר בין קהילות. זאת התקופה הכי משמעותית בחיים שלי עד היום. I think I kicked you out of bed this story. That's the story. Kick me out.
really want to go to this party now. And more than 1 year I haven't been to any party, I don't think. Except Tel Aviv. They stole my backpack in Tel Aviv. Oh, your backpack, when? Ah, you didn't know? No, they stole my whole backpack with everything and I found it again. But some stuff was missing. My clothes. That's why I run around like this. Not alcohol, I Drink. mean like... If you want. Why are you giving me Want to 200? drink? Because you're nice. You said something. Thank you. Well, but they have washer there, so we don't really need something, right? So anyway, no. If you Yalla, want we go? something we can No. buy. We need to go out, like, I all of us usually don't together. buy things. מה אתם עושים בקרן נפחה? בכלא נפחה, באזור שם יש חווה שבה תהיה מסיבה, כן, מסיבה של חברים. אנחנו הולכים לעזור להם. ואיפה את במקור? במקור אני מבאר שבע. גם אני גדלתי בבאר שבע. באמת? לא נורא. לא נורא. אין דבר. אין דבר. לא, אנחנו ערכיים. תראה אותנו ככה, סתם. אנחנו... עושים בעבודה כזאת חשובה. צריך לשמוח קצת, לעשות מסיבות, וזה גם קצת. Parents, when they were young, they were together with some friends. They were going to France, and they found a property that they wanted to start a community. And so they had a group of 10 people, I guess, and they found a property and they started a community there. But they stayed like 4 months, maybe 6 months, and they were fighting over the topic if they should go naked to swim in the river or they should dress something. And half of them said they should dress something not to offend the neighbors. The other people said they should be like they are and just swim naked however they want. They started fighting a lot, and in the end, most people went away. That's the whole story. So you asked... Do we have change? רגע, איך קוראים לך? יאיר? גולו? גולו. יש. והבאתם לה כסף? כן. יאללה, תהנו מלא. נתראה אחרי זה. צריכים עודף. רק עודפים. יש עודף?
אני כבר גדולה. אני חושבת על ילדים. זה הדבר שהכי מוביל אותי עכשיו. הרחם. קשה לי לראות איך בקבוצה נודדת של 3 אנשים אפשר לקיים משפחה ברמה כזאת שתתמוך תינוק. כמה זמן את בקטע של האקולוגיה? של האקולוגיה? מלא. חברה בקהילה הזו. לאקולוגיה נכנסתי לפני הקהילה הזו. הקהילה הזאת קיימת 7 חודשים. וכשאת אומרת שאת בדרך, איפה את גרה? אין לי בית. לא, יש לך בית. אין לי בית. יש לך הורים. יש לי את ההורים שלי שאני רואה אותם פעם תאמיני לי, זה בית. אני יודעת שיש לי גב, כאילו מבחינת ביטחון. את טועה. זה לא גב. זה בית. למה אתה אומר? כאילו באיזה הקשר? בואי רגע, תמשיכי רגע את הסיפור. איפה הגב שלך נמצא? ההורים שלי גרים בבאר שבע. אוקיי. מה זה גב מבחינתך? את שאני אבין. השתמשת רגע, אני משתמש במילים שלך. לא, מה זה בית מבחינתך התכוונתי? בית? שאתה אומר, זה הבית שלך. ברור, כי יש בית, יש איזשהו מקום שלא no matter what, תמיד תוכלי לחזור אליו, תמיד את תתקבלי שם בברכה. תמיד ידעו להכיל אותך שם, אלא אם כן את מביאה איתך מטענים אחרים שזה, אבל בית זה בית, זה הכן. מתי פעם אחרונה היית בבית? של ההורים? כן. יש לך אישיו עם ההורים כאילו, או שזה פשוט נובע מזה שאת בחרת דרך חיים שהיא ללא... שמע, אני ילדה גדולה, וכאילו מתי... מה הבית שלך? בת כמה את? 29. מה זה ילדה גדולה? אלופת העולם. אבל אין כזה דבר בין אדם בלי בית. את יודעת מה? במקרה, ולא הכנתי את זה מראש, תקשיב, זה קטע מטורף. אדם צריך בית. לא, מה פתאום, את ערן צור את בטוח מכירה. אחת כמוך חייבת להגיד את זה. נכון? לא, יש לך אפילו פסקול. אפילו יש לי פסקול לסרט, ואפילו יש פה שיר שערן כתב כשהוא היה באירופה לאיזה תקופה, שהוא גם היה בן 29. ענק. תקשיבי מה הוא כותב על בית. כן, מבינה. זה לא התלבטות, כאילו זה מבחינתי סוג של הוויה, להיות פה ולהיות שם, כאילו מין יחסינו לאן כזה. של להחליט שאני עוזבת, אבל תכף.